היי, אני אתחיל להראות לכם עכשיו איך מעלים תמונות לגלריה החדשה שלנו. נתחיל מזה לאן הוא הלך לי? הופה. נתחיל מזה שנכנסים ל-gallery.midburn.org. עולה הדבר הזה. אנחנו מכניסים את השם משתמש והסיסמה שתקבלו. זאת הסיסמה. אוקיי, בשלב הראשון, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים upload more pictures here. בעצם כאן יש כמה דברים שאתם צריכים למלא. יש לכם כאן את ה-Midburn keywords. אם אתם מעלים משהו, כמה תמונות, נגיד מהשריפה, אתם יכולים לתייג אש, שריפה, לילה, אם אתם יודעים אם זה המקדש או ה-FEG. אם אתם לא יודעים מה קורה, או מה בדיוק מעלים הרבה תמונות ביחד, תייגו משהו אקראי, אחר כך נתייג את התמונות אחת-אחת. תבחרו האם מה שאתם מתייגים הוא אירוע מידברן, אירוע קהילה, הכנות, ישיבה, מסיבה, וגם תיתנו כותרת. למשל, אני אעלה עכשיו תמונות מסיבה, Decompression 2015. זה מה שהולך לעלות. כל אלה אתם לא צריכים למלא. אם יש לכם איזה שהם דברים להוסיף, אתם מוזמנים. אם אתם מעלים מהלייטרום וכבר תייגתם, התיוגים יופיעו כאן. זהו, אתם עושים next. הגענו לחלון הזה. אתם בוחרים את התמונות. כרגע אני אבחר רק 3 תמונות כדי שיהיה לנו מהיר. כרגע יש לכם 2 אפשרויות. אם העליתם כמה תמונות עם אותו תיוג, בבאץ' אחד, אתם בעצם יכולים ישר מהחלון הזה להגיש אותם ל-review. אם העליתם תמונות אקראיות שיש בהם כמה תיוגים, בעצם תצטרכו עכשיו להמשיך לתייג, ולעבור למדריך הבא, שבו אני אראה לכם איך מתייגים את התמונות. בעצם כשהתמונות מסיימות לעלות, יופיע לכם חלון הזה. The uploaded resources now is pending submission. State, submit the collection for review or continue editing. אם אתם עושים submit for review, אתם בעצם מגישים אותם שאני אוכל לעבור עליהם ולהעביר אותם לגלריה הפתוחה. אם אתם עושים continue editing, תעברו למדריך הבא, ובו אני אראה לכם איך ממשיכים לערוך. ככה